שבת בבוקר, אזעקה, ומי שמכין את עצמו לאירועים גם מבין מיד מה קורה. יאיר אנסבכר קפץ מיד לטלפון, הבין את האירוע ורץ לשדות הקרב שבנגב המערבי. שלום. שלום וברכה, מה נשמע? בסדר, אז בוא תספר את הסיפור ככה, בלי הפרעות ובלי יותר מדי התערבויות שלי, אני אשאל רק כשאני לא מבין. אני עובד בגוף שנקרא מכון משגב לביטחון לאומי ואסטרטגיה ציונית. מי שעומד בראש המכון זה מאיר בן שבת. כבר 3 או 4 שנים אני חוקר את העולמות האלה של הביטחון הלאומי של ישראל, ולכן במידה רבה ובאופן, בהשגחה, אפשר להגיד, כשמגיעה האזעקה ומגיע הרגע לזנק, אני מאוד מאוד מוכן. אני מוכן נפשית. אמנם אני רץ למקום שיחסית הפעילות בו היא טקטית, בסוף אנחנו הולכים ליחידה שהיא יחידה ללוחמה בטרור, אבל הראש שלי עובד בציר שהוא ציר יותר רחב, אסטרטגי, אופרטיבי, לנסות להבין שנייה מה תמונת המצב. וצריך להבין שאנחנו נקלענו כולנו פה לאיזושהי מלחמה שיזמה, זממה בסתניות יצירתית, הכינה ואחר כך ביצעה איראן. כמו שדיברנו בפרק הקודם. כמו שדיברנו על זה, נכון? דיברנו על שני הצבאות, והאמת היא שמי שיקשיב לפרק הקודם ידע שתוכנית המאסטר הנוראה והאיומה של האיראנים הייתה לעבור בשתי חזיתות בו זמנית. וזה למרבה הנס והפלא, ואני מודע לזה שאנחנו כולנו עמוק בתוך הכאב, בתוך הצער, המראות הקשים, אבל אני מבקש שאנחנו רגע ננתק את התחושות האישיות ונדבר שנייה אסטרטגיה, זה השיח שלנו. במובנים האסטרטגיים קרה לנו נס, כי בעצם חמאס הוציא את הקלף הכי חזק שלו, כל מה שיש לו הוא נתן, חיזבאללה, ואני כל הזמן מסתכל בשעון ומסתכל בוואטסאפ, מסתכל בוואטסאפ ורוצה לראות האם חיזבאללה נכנס, וככל שהשעות נוקפות ויש יותר ויותר זמן להתארגן, והצבא כבר יצא מהמצב הקשה הראשון שאליו הוא נקלע, אני מבין שבעצם עשו את הטעות הכי קשה של החיים שלהם. הם נתנו את כל מה שיש להם בדרום, לא עשו בצפון, אני לא יודע למה, רק הקדוש ברוך הוא יודע. אמרנו בהושענא רבה, הושענא ל3 שעות, זה מין ביטוי כזה שאומרים, מאות שנים כבר היהודים, אולי זה 3 שעות הגורליות האלה של מה יקרה בתחילת המלחמה הקשה הזאת, שאליה נכנסנו, אבל הוא הושיע אותנו. כי מה שראינו זה רק חלק קטן מהתוכנית, והיא כבר לא יכולה לצאת אל הפועל. כי הכוחות החיזבאללה בנויים ומבוססים, אני מדבר על רדואן, על הכוחות האלה של הגדר, על הפתעה. כרגע, ברגע שאין להם הפתעה מצבית, כל הצבא ערוך, חזק, מוכן, ושיבואו. אתה יודע, בוא נראה אותם לא רק נגד נשים, ילדים ואנשים חיילים ישנים, אלא נגד צבא מוכן וערוך, זה סיפור אחר. וזה כבר לא יקרה, אגב. השיעים לא רוצים את זה. יכול להיות שנראה פשיטות, הם יעשו משהו סמלי אולי במרכז של הזה, כדי להראות שגם אנחנו, אבל את התוכנית הגדולה הם לא מוצאים לפועל. זה אומר שמבחינה אסטרטגית המצב הוא כזה. הם תכננו, אם תרצה נוכל להדגים את זה, אולי וגם להסביר מה אנחנו מדגימים. תנסה רגע להושיט יד אחת כדי לחבוט לי בפנים, חסמתי אותך, יד ימין. חסמתי אותך, ועכשיו אני נותן לך רסיה לתוך הפרצוף, כשהידיים שלך מוחזקות. עכשיו, מה שקרה בפועל, יד אחת נשלחה, באו הכוחות שלנו וגם כוחות שהיו שם, והזיזו אותה. יד שנייה לא נשלחה, ועכשיו הפנים חשופות. כלומר, ראש התמנון, איראן, שכולם מפחדים ממנה, בעצם כל מה שיש לה, כל מה שנשאר לה, זה קלף אחד, הפחד. הם מהלכים עלינו אימה, ואומרים, אתם תראו, אבל בעצם אין להם כלום, הם יודעים את זה. ועכשיו, למעשה הם חשופים, והם מאוד מאוד דואגים שם בטהרן, כי הם גם יודעים עד כמה המשטר שלהם לא יציב, ועד כמה יש להם המון בעיות בחצר האחורית. ואנחנו גם רואים את כל הכוחות מסביב לאיראן, מתחילים להתארגן ולזוז, הם חושבים ברצינות, שאיראן הולכת להיות מותקפת, ולכן ראש התמנון עכשיו בלחץ היסטרי, ואנחנו נראה את הזרועות, אלה שיכולות להתנועע, החמאס כבר אין לו מה להזיז. החמאס וחיזבאללה כרגע יכולים לראות עלינו, או קצת נונטט, או קצת סליפה, מיתנים, זה דברים לא נעימים, זה עושה לא טוב, אבל זה לא אסטרטגי. יש אלפי או עשרות אלפי טילים אצל חיזבאללה שהם יותר מדויקים, שמה שאנחנו רואים כרגע בשבוע האחרון, זה משחק ילדים אל מול חיזבאללה. אז אני לא מאמין בזה. אני לא האמנתי שלחמאס יש ארסנל גדול של טילים, כי אני ראיתי בעיניי, ואמרתי את זה גם בצבא, והצבא לא קיבל את זה. אני אמרתי שבמטרו, מבצע מכת ברק, שהיה בשומר החומות, אני הייתי בעזה באותו זמן על הגדר, ממש ראיתי את הדברים בעיניי, ראיתי עמודי אש מטורפים של עשרות מטרים, והבנתי שהפגיעה במטרו פגעה אנושות ביכולת של חמאס לשגר טילים. לדעתי מה שחמאס עשה, הוא נתן את מה שיש לו. חמאס ריק. כרגע. כן, לשנים הקרובות. זה לוקח זמן לייצר טילים, זה לא מדינה בסוף, הם צריכים להבריח ולייצר, זה סיפור. זה כרגע ריק, אין להם שם כלום. בסדר, יש להם, אתה יודע, נונטט ומטענים ומחבלים, אבל אם ניכנס וכשניכנס, הפעילות בעזה תהיה כזאת שבסופה לא נצטרך אוגדה יותר, לא נצטרך אוגדת עזה, אנחנו נשים שם שומר רוסי שמנמן, עם כזה מכשיר מגנומטר, והוא ישאל, יש תיק, פותח תיק בבקשה. זה מה שיקרה בעזה, אנחנו לא צריכים שם
להילחם יותר מדי. בצפון, רדואן לא יבוא, אם הוא יבוא, הוא יעשה פשיטות סמליות. אתה תראה פתאום במרכז הגזרה איזה כוח של 100 אנשים מנסה או משהו כזה, כן, זה יכול לקרות, אבל אנחנו מוכנים לזה. ואז טילים. עכשיו טילים, וזה אני אומר לציבור, זה בדיחה בינינו, החבר'ה שהיו בלוטר, שהיו שם, החבר'ה שהיו איתי הצוות, היינו כאילו עברנו כאלה מדורי גיהנום, וראינו כאלה דברים שכאילו אנחנו צוחקים. כשיש צבע אדום, החבר'ה כאילו על העיקרון, יוצאים החוצה מהשנים, כאילו מטילים אף אחד לא מת. עוד אף אחד לא מת מטילים, זה הבדיחה. כי בסוף מה זה טיל? טיל זה פצצה, היא נופלת באיזשהו מקום רנדומלי, פגע, לא פגע. רגע, אבל הטילים של חיזבאללה לא פוגעים במקום רנדומלי. הם מונחי GPS חלקם. אז אני רוצה להגיד משהו, בסדר, אני רוצה להגיד משהו על טילי חיזבאללה. יש לחיזבאללה כמות לא ידועה של טילים, אף אחד במערכת הביטחון לא באמת יודע כמה טילים יש. אני כן יודע משהו אחד. אני ראיתי לפני שנה, אחרי גשם מאוד מאוד חזק שהיה בדרום לבנון, את החיזבאללה מוציא את הטילים שלו לייבוש. וזה גרם לי להבין משהו. טילים זה דבר שמאוד קשה לתחזק אותו. כולם מדברים טילים. מה זה טילים? מישהו צריך ללכת עכשיו להסתובב בוודיות של דרום לבנון, לתחזק את הפיוזים, לתחזק את הכבלים, משהו צריך להניע את הדבר הזה. זה לא כזה פשוט. וזה... עכשיו, בוגי אמר משהו, אתה זוכר, הזכרנו את זה, משפט נורא מרגיז. ירכיבו. כאסטרטגיה, אסור ירכיבו. אז אני לא מאמין בזה כאסטרטגיה, וצריך להכות בהם, ולהכות בהם ראשונים, אני בעד. אבל אני אומר, נורא קשה לתחזק. אז להגיד שיש להם מאות אלפי טילים? לא, יש להם טילים. את הנושא הזה של להיכנס למקלט וצבע אדום, כבר אנחנו חווינו המון זמן, כולנו מכירים וכולנו מודעים ומתורגלים, ויש לנו הגנה, והכל בסדר. לגבי טילים מדויקים יש להם כמות מוגבלת, הם יפגעו, אני אומר, הם יפגעו. אז מה יכולים לראות? הם יכולים לראות על חיל האוויר, וחיל האוויר מוכן לזה, הוא יודע שזה עלול לקרות, הוא מכין את עצמו. הם יכולים לראות על חשמל ומים, אז יכול להיות שיהיה מצב שפתאום יהיה חושך, זה לא נעים. אבל אנחנו, אתה יודע, נסדר את זה. אני אגיד משהו עקרוני, בסדר? וזה משהו שהכי חשוב בעולם. אנשים, באמת, כל עם ישראל צריך לשמוע ולהבין את זה, והמסר הזה צריך לעבור. האיראנים גאונים בקטע של להשתמש בפחד. והמרתוניסטים, הם לא לטווח קצר. נכון, הם משחקים שחמט. יש להם סבלנות, המשטר שם לא מוחלף בלי המועצה העליונה שמחליטה מי מוחלף. לגמרי, והוא טוטליטרי, יש לו הכל. ויש להם אמונה לטווח ארוך. אני אמרתי לכמה חבר'ה אתמול, מה אתם עושים? אמרו לי, מה זאת אומרת? אנחנו לוחמים בלוטר. אמרתי, כן, אבל לא במילואים. מה אתם עושים בחיים? אחד אמר, אני הייטק, אחד אמר, אני רופא, כל אחד עושה משהו. אמרתי, חבר'ה, אתם משתמשים בזמן שלכם לברוא, לייצר, לעשות. אתם יודעים מה הם עשו ב-30 שנים האחרונות? חרושת של השמדה. רק להשמיד את מדינת ישראל. זה מה שהם תכננו, ואני אומר לך, הם השקיעו את הנשמה שלהם בזה, וזה דבר מדהים. עכשיו, אני התחלתי להגיד משהו. מה הנשק האולטימטיבי שיש לאיראן? הפחד. הם אומני הפחד. מה הם עושים עם הפחד? הם מתעלים אותך. אתן לך דוגמה, בסדר? זו דוגמה נוראית, היא מאוד קשה, אבל זה חשוב שכל אחד מישראל ישמע. הם מפעילים צבע אדום, החיילים מתורגלים נכנסים לתוך חדרים ממוגנים, ואז הפשיטה, ואז הם מכניסים רימונים לחדרים. אתה כאילו, התחושה הטבעית שלך, כבן אדם וכיהודי שהחיים הם קדושים לנו, זה אם אני מתמגן, אני בטוח. וזה הפוך. כי למה? איך עובד הראש של האויב? החמאסניקים, אני פגשתי אותם אישית, גם ראיינתי אותם, והם חבר'ה מאוד נחמדים אחרי שאתה מביא אותם למקום שהם צריכים להיות בו. זה מדהים לראות אותם כשהם... והם דוברים עברית? לא, התשובה היא לא, הם לא מדברים עברית, הם מדברים ערבית, היה לנו מתורגמנים של מי שעוסק בזה, חקשי, מחוקרי שבויים, ואני ישבתי עליהם, ככה טוב, ואחרי שהבהרנו להם שכדאי שהם ידברו, והם הבינו די מהר, הם התחילו לזמר. איך הבהרנו להם? הם לא כאילו רוצים למות. הם לא רוצים למות, תשמע, הם גיבורים, באמת, אמרתי לך, על מי שחלש ועל מי שמופתע. ברגע שאתה בא אליהם כלוחם, תשמע, הם עשו לי פיפי במכנסיים, יש לי תמונות, אני אראה להם, כאילו הם נראים כמו חבורה של, הם פשוט אנשים ברמה אנושית מאוד מאוד נמוכה. השיטה, ואני לא מזלזל באויב, אני אסביר רגע מה קרה פה, ואז כולם יבינו למה אני אומר את זה. אני לא מזלזל במה שקרה, חלילה, אבל אני מסביר. האיראנים השתמשו בפלסטינים, הם יודעים שהחומר האנושי הפלסטיני הוא נמוך, אבל הם חיברו עליו, הלבישו עליו יכולות טכנולוגיות מתקדמות מאוד, טילים מתקדמים, נשק מתקדם, ואז הם הפכו את הדבר הזה לאפקטיבי כנגד צה"ל בצורה בלתי רגילה. זה צריך להגיד את זה, זה מבריק, ורמת הפירוט אני לא יכול להגיע אליה, אבל היא באמת מרשימה. עכשיו, הפלסטינים, הסיפור של הערבים בכלל באופן כללי, תרבותית, הם יודעים טוב מאוד להוציא תוכנית שהם שיננו אותה בעל פה אל הפועל. למשל, ראיתי סרט גופרו של לוחם נוח'בה, שעשה פיגוע אצלנו, והרגנו אותו ולקחנו את הסרט, ממש הסרט שעתיים, מהרגע שהוא חוצה גדר, עד הרגע שהרגנו אותו. אתה רואה אותו נופל כזה, בסרט אתה רואה את המצלמה מתרסקת לרצפה. אז ישבנו עם חוקר שבויים וחקרנו את הסרט. הרגע זה פורסם. חלק מזה, קטעים מזה, אבל יש לנו את הכל, שעתיים, תשמע, זה הרבה זמן. ואז אתה רואה אותו,
הם מוציאים לפועל את התוכנית והוא משנן, הוא כאילו אומר, שמאלה, שמלה, שמאלה, כאילו, הם ימינה, הם הולכים כאילו לפי מה שהם תכננו. עכשיו, ברגע שהם מופיעים חיילים, לא משנה מי, ומתחילים לירות עליהם, הם מאבדים את האשתון, הם לא יודעים מה לעשות, ואז כולם באים למפקד ואומרים לו כזה, מה עושים? ואז הם כזה מבולבלים. זאת אומרת, זה מה שאני חוזר רגע ואומר. אני חייב לומר, זה ממש ויקטור דייוויס סמסון, בניצחון המערב בהוצאת שיבולת, זה בדיוק זה, הוא נותן 8 כללים או 8 אלמנטים תרבותיים, מדוע המערב מצליח לנצח, ואחד מהם זה עצמאות המחשבתית. זאת אומרת, אבל אנחנו לא מבינים כמה זה נכון וכמה זה חשוב. ומה הם עושים? הם מבינים, האיראנים גאונים, הם פשוט שמים אותנו בפינה, ומבטלים את היוזמה. עכשיו, מה קורה? ותשימו לב, כל מקום שבו מישהו יזם, יצא מהתחושה האינסטינקטיבית המטעה, המסוכנת, שאם אתה מתמגן אתה בסדר, והפוך, יצא החוצה לקראתם, ואני מדבר איתך ברמה של גיבורים. עזוב עכשיו את היחידות של הצבא. רבש"צים, קב"טים, אנשים שמחסלים מחבלים על הדשא שלהם. מטורף, כמויות, יש לנו אלפים של גיבורים, ואנחנו לא יודעים, זה עם של גיבורים, זה בעצם עם שעבר התמרה ממצב גלותי לפני 75 שנה למצב של לוחם. עם לוחם, אתה פוגע באנשים, האנשים האלה הם לא כבשים. אתה יודע, במערב יש תפיסה כזאת, רואים את זה בסרטים ההוליוודיים, יש גיבור על, והוא מגיע להושיע את חסרי האונים שצועקים, סופרמן, תציל אותי. לא, כל אחד מהאנשים האלה שצועקים, הוא לוחם. זה שינוי משמעותי כאילו בתפיסה. ואז הם פשוט יוצאים בגבורה מטורפת, וטקטית הם נחותים. תשמע, אתה יוצא עם אקדח, ומולך אנשים עם מקלעים, זה לא הוגן. שנייה רגע, אתה מדבר על זה אני מדבר על הקו הראשון, על הקו הראשון. ששמעון יוצא עם אקדח. לא שמעון, רבש"ץ, סופה, בוא נדבר בשמות. לא, אבל מי נחות טקטית? אתה אומר, מישהו יוצא עם אקדח מול רובה שר. כן, כי הנה, אני תכף... מי עם אקדח? אז אני אספר לך, הישראלים נמצאו במצב, תראה, עוד פעם, זה יום כיפור. אתה עם טנק, אבל אתה מוצא עצמך מול דיוויזיה. זה הסיפור. אתה עם נשק, עם 16, אחלה, מעולה, אבל בתוך החצר האחורית שלך יש 100 נוח'בות. זה לא תשמע, אתמול היינו בסופה, עשיתי פעילות מבצעית בסופה, יחד עם החבר'ה של הלוטר, עשינו מה שעשינו, היה אחלה. דרום עזה. כן, לא משנה. אני סיפרתי את הסיפור, זה כבר 1000 פעם, אבל אני חושב שצריך לספר אותו עוד פעם. אני עובר שם, ואני רואה על המדרגות שם, יושב בחדר אוכל, בכיסא חדר אוכל, איזה מישהו כזה, לא, יהודי, אתה יודע, כזה עם קרס, הוא בטח יקרא אותי אם הוא ימצא אותי, אבל מצטער, אני כבר מתנצל, עם קרחת כזאת, עם הנשק, הוא יושב זרוק לגמרי, כזה יושב ככה, אני אומר לו, מי אתה? ובשנייה שהוא הביט בי, הבנתי שעשיתי טעות חמורה, הוא נועץ בי מבט, באמת מקפיא, כאילו כל הדם שלי קפה, לא ראיתי כזה מבט בחיים מבן אדם, הוא מרים את העיניים, הוא אומר לי, מי אתה? ואז הבנתי עם מי יש לי עסק, זה הרבש"ץ. עכשיו הרבש"ץ הזה קיבל התראה של דקה. ואתה יודע מה הוא עשה בדקה הזאת? אתה יודע מה זה זמן יקר? דקה אחת. הוא לקח את הנשק, יצא החוצה. הוא רואה 3 מחבלים על הדשא שלו. 3 מחבלים בגינה. מרים את הנשק, פם, תפר את 3, נופלים. הוא קם, חבר שלו, אני חושב קוראים לו דורון, זיכרונו לברכה, הוא נהרג אחר כך. תשמע, הם ספגו עבודות מטורפות, הכיתות כוננות, כי עוד פעם, הם באים עם אקדחים ורובים. הוא יצא עם רובה משלו, אמר לו, דורון, יש פה מחבלים, הוא אמר לו, אני יודע, לאן הולכים? בוא נלך לחדר אוכל. למרכז הקיבוץ. רצים ביחד, הוא שם עליו יד, אומר לו, אם אנחנו רואים מחבלים, אתה בשמאל, אני בימין. מגיעים לאיזה זיג, רואים 2 מחבלים. במ, מורידים 2. רצים, עוד 2 מגיעים בריצה. במ, מורידים עוד 2. ואז הם מגיעים לחדר אוכל, ואומר לי, ואני נכנס לחדר אוכל, אני רואה 30 נוח'בה. אמרתי, זה יותר מדי. ואז הוא צריך לסגת אחורה. כאילו, תפיסתית, כאילו, אפשר להגיד שזה נפרץ. עכשיו, זה מה שהם לא לקחו בחשבון, זה שכל אחד פה הוא לוחם. ואז התוכנית נדפקה. רדואן לא יכול להפתיע, ונוח'בה חוסל. הציוד שהיה לנוח'בה, והמוטיבציה וההכוונה האיראנית נועדה לתת פה חודש לחימה, לחסום את הדרום, לחסום את הצמתים, והיינו צריכים להתקע. יוק, אני לא יודע איפה, בבאר שבע. היינו צריכים לאבד את הדרום, לאבד את הצפון. זה לא קרה. החבר'ה זינקו, כולם גיבורים, ובתוך 30 שעות זיקו את הדרום. זיקו אותו. נכנסנו בית, הרגנו את מי שצריך להרוג, איבדנו אנשים. אגב, התפיסה הזאת של לוחמה בטרור, כתפיסה, היא הוכיחה את עצמה מעל ומעבר. זאת אומרת, העובדה שאנשים באמת מוכשרים למקצוע הזה. היו עבדות, היו קורבנות, היו קרבות הירואיים, אבל בסך הכל לא מדברים על הרבה עבדות. אם אתה מתחשב בקרבות היסטוריים ותקדימים, נגיד למשל אוקראינה, יש לך שם 40-50% עבדות. פה, בלוטר, ביחידות האלה, בממוצע בערך בכל, נגיד נומינלי, בערך 10% נפגעים, לא הרוגים, נפגעים, פצועים והרוגים. אתה חוזר אחר כך ליחידה, למתקן אדם, אתה רואה שהתחלנו את המסע הזה, את ההרפתקה הזאת בשבת, יש לנו עכשיו, היינו 100, עכשיו אנחנו 800. כל טמבל שאי פעם היה בלוטר, מגיע ומתחנן וצועק, תביאו לי נשק, תביאו לי כזה, כולם באו. שנייה, ובלי זלזל,
אתה לא סתם טמבל שהיית בלוטר, זאת אומרת, כן, כאילו, שנייה, כן. אתה גם מילואימניק. נכון, אני גם טמבל. אז מה? אבל אני טמבל שרץ קדימה. כמו כולם. כולם טמבלים, אבל זה לא משנה, אנחנו טמבלים הרבה יותר מוכשר. רגע, אני רוצה להגיד משהו. התחלתי להגיד, והראש שלי רץ, אתה צריך למקד אותי. התחלתי להגיד שהערבים, יש להם מסלול מתוכנן מראש, והם מוציאים אותו לפועל, הזזת אותם, שיבשת אותם. אצל הישראלים זה הפוך. אין להם שום דרך, ואתה יודע את זה, להוציא לפועל משהו מתוכנן מראש, הם גרועים בזה. אבל once הם מאלתרים, הם אלופים בלאלתר. תשמע, אתה רואה עכשיו מה קורה בצבא. אני לא רוצה להגיד שום דבר, כי זה כבר באמת סודי, אבל הצבא כל הזמן, ברגע שזה קרה, הצבא הכי התחיל לעבוד והוא עובד מהר. הוא מאלתר. תשמע, הצבא הגדול הגיע אחרי... אם אנחנו משווים ליום כיפור, נכון. אז בשבוע השני של יום כיפור כבר חצינו את התעלה. עכשיו עוד לא התחלנו שום תמרון. בסדר, אבל אתה יודע איזה קנה מידה אתה מדבר על שתי מדינות, על סוריה ומצרים, פה אתה מדבר על מחבלים, 2,000 מחבלים. 2,000 מחבלים זה לא חטיבה אחת. המתנה לטובתנו? אני זוכר שבוע שבוע שעבר, גילויי תמיכה היו הרבה יותר חזקים. השבוע כבר, אנחנו מקליטים ביום שני של השבוע השני ללחימה. חד משמעית. אי אפשר, תראה, אנחנו לא יכולים, ואנחנו לא צריכים בשום פנים ואופן, להקשיב למה שאומרים לנו, ולא ללחץ הבינלאומי, וכולם יכולים לקפוץ לנו. באמת לקפוץ, כאילו שיקפצו, זה עבודה שלנו, וזה המדינה שלנו, אנחנו נגן עליה. אי אפשר עכשיו להתחיל לנהל את העניין לפי הלחץ הבינלאומי. עכשיו אם אתה שואל אותי, זה טוב. זה מן השמיים. ביצענו בלימה, ביצענו טיהור, טיהרנו. סגרנו את הקו, שטח מדינת ישראל נשאר אותו שטח. אתה עכשיו, יכול לקום לקחת את האוטו שלך ולנסוע לכל מקום שהיה לפני כמה ימים מחבלים עם קלאצ'ים ופי-קיי, אתה מבין? ואני מדבר איתך על שטח ענק. כל דרום מדינת ישראל עכשיו, אתה לא תרגיש. אתה יודע מתי הבנתי שניצחנו את השלב הזה, את השלב הראשון, המפחיד הזה, באמת השלב מפחיד, כשאני מתחיל לצאת כאילו, היינו בבארי, בכפר עזה, בכל המקומות, עשינו מה שהם צריכים לעשות, יצאנו, אני מתחיל לראות על הצירים, טרקטורים, טנקים, והם נוסעים ומעיפים את כל הרכבים הפגועים ומתחילים לנקות. ואז אני מגיע לאיזה חיילצ'יק אחד, אני אומר לו, מאיזה סיירת אתה? בכוונה אמרתי לו. אומר לי, לא אחי, אני מגדוד, ואמר איזה מספר שאני לא מכיר, 9748. הבאתי לו חיבוק, אמרתי לו, עכשיו אני רגוע. צה"ל הגיע. עד עכשיו מה זה היה? מה זה הלוטר? מה זה כל היחידות האלה? כל היחידות שקפצו, סיירת מטכ"ל, שהייתי אצלו שלדג, ימ"ס, לוטר אילת, פגשנו את כולם, ימ"ס, כל החבר'ה האלה, הם סוג של חוסם עורקים, הם שמו פאץ' על הדימום, עצרו אותו, תיארו, ועכשיו הצבא חזר. אבל רגע, בואו בשלב הזה נעבור לסיפור האישי שלא הצלחת לספר בצורה מלאה עדיין. אוקיי. שבת בבוקר, שותה קפה. שבת בבוקר, שותה קפה. לא, האמת שאני לא שותה קפה לפני התפילה, אבל אתמול, זה מתחיל באמת, הסיפור שלי, אני חושב, מתחיל בסוכות. כי בכל 7 ימי החג, אני לא מצליח לשמוח. והיה לי חג קשה, לא הצלחתי לשמוח בכלל, והיה שמחת בית השואבה, ויעקב, ולא הצלחתי לשמוח, ואני לא יודע למה. ואני אומר, שמחת בחגיה, לא מצליח לשמוח. ואז מגיע ליל שמחת תורה, והייתה לי שמחה מטורפת, ורקדתי, ורקדנו כולם בבית כנסת, ואבא שלי היה איתנו, והיה שמחה אמיתית ושלמה. והייתי שמח, אמרתי, אוקיי, היה מה שהיה, אבל אנחנו, בעזרת השם, אתה יודע, בשמחת תורה אתה רואה גם איזה סימן כזה, שכאילו נגמרו חגי תשרי, ראש השנה, יום כיפור, כל הלחץ הזה של 10 ימי תשובה, ואתה אומר לך, בסדר, הקדוש ברוך הוא כאילו, עכשיו הוא מברך אותנו, ונגמר. ואז הלכתי לישון כמו תינוק, ישנתי עמוק, ולא היה לי שום מחשבה על כלום. קמתי בבוקר, אמרתי, יאללה, 8, בוא, זה זמן טוב, קמתי בזמן לתפילה, נלך למקווה, אבא שלי אומר לי, אנחנו יוצאים החוצה, אני אומר לו, אבא, נלך למקווה, הוא לא מספיק לענות לי, אני שומע משהו. שמעתי הזקה במרחק, כנראה ירו טילים על ירושלים, זה היה הזקה לא של מעלה אדומים, זה הזקה של ירושלים. איפה היית? במעלה אדומים, בבית. אוקיי. כן. ואז אני שומע משהו, ואני עושה לאבא שלי, אתה שומע? ואבא שלי כאילו אומר לי, הזקת אמת. ככה הוא אמר. ואיכשהו, הצורה שבה הוא אמר את זה, והביטחון שהוא אמר את זה, גרם לי לרוץ. רצת? רצתי לוואטסאפ ווב למעלה במחשב, תמיד נשאר דלוק. הפלאפון שלי היה סגור, אבל הוואטסאפ ווב דלוק. אני רץ, החדר שלי כאילו דולק, אבל סגור בשבת, אני לא נכנס לחדר עבודה שלי. 9:30, 9? לא, 8 בבוקר. נכון, 8. מסתכל שם, אני רואה את התמונות של טנדרים עם מקלעים, פי-קיי, שהם בסדרות. ואז אני מבין הכל, אני מבין שאנחנו בתוך הסיפור, בתוך הספר שלי, בתוך הסיפור האיראני הזה, אנחנו שם, אני לא צריך מבט שני, אני עוזב את החדר, ובדרך למטה אני מתחיל לאסוף דברים, תפילין, שם, לקחתי, מה שצריך, גרביים, לתוך התיק. לאן אתה הולך? אני רץ, אני אומר לאבא שלי, קודם כל אני אומר לאשתי. רגע, אין לך בכלל נשק? יש לך נשק? לא, יש ביחידה. אני רץ לאשתי, אני מעיר אותה, אני אומר לה, חמודה שלי, תקשיבי, אל תיבעלי, פרצה מלחמה, הכל בסדר, הכל יהיה בסדר, אנחנו הולכים לקרוא להם את הצורה. ואז אשתי אומרת לי, מה, למה אתה אומר מלחמה? אמרתי לה, צריכה לדעת שזאת מלחמה, אבל זה יהיה בסדר, אנחנו נשבור אותם.
ואז אשתי קמה, והתחלנו כאילו מהר, אבא שלי ואשתי התחילו לאסוף דברים לתוך התיק, שמתי כזה תיק, התחילו לאסוף, אני התלבשתי במדים, ורצתי בעצם, תוך כדי אני מדבר עם רב סרן א', שהוא חבר, הוא חבר הכי טוב שלי, אנחנו כאילו זוג ברזל, והוא תמיד 2 צעדים לפניי. הוא הכי מעודכן, הוא הכי טכנולוגי, והוא כבר שם. הוא לא שומר שבת. אחי, הוא אומר לי, איפה אתה אנסבכר? מלחמה, כאילו, אתה מבין, אני כאילו קפצתי מהר, אני מאחר בשעה, לפי הזמן שלו. איפה אתה? אתה לא עונה לטלפון, אמרתי לו, לא היה לי בטריה. הוא אומר לי, מה אתה מבלבל את המוח? עוף למתקן. אנחנו בעצם מתחברים למילואים ביחידת הלוטר, שזו יחידת... ליד מודיעין. מה? ליד מודיעין. כן, מתקן אדם. רצים לשם, ומקבלים מפקד היחידה שם. צריך להגיד, בעיניי אדם שצריך לקבל צלש, סיטון. בן אדם צעיר, שלקח על עצמו החלטה, הוא הבין מה קורה, וא' אמר לו גם, תשמע סיטון, יש פה מלחמה. והוא לא קיבל פקודה, כי הצבא באותו זמן היה בתוך החושך, הוא לא הבין מה קורה, ואף אחד לא, ציר הפיקוד הרגיל לא עבד. והוא פשוט הסתכל, הוא הבין את המצב, הוא אמר, תגייסו את כולם. לא קיבלתי פקודה, לא מעניינתי כלום, תגייסו את כולם, תביאו את כולם, תרוצו לדרום. וזה היה מזל, כי אם היינו מחכים לפקודה מסודרת, עד עכשיו לא היינו מגויסים, כאילו, כי זה לא עבד, הציר הזה לא עבד, והוא הבין את זה. רצנו, תשמע, קיבלנו ציודים, כל אחד קיבל ציוד, אני קיבלתי ציוד של איזה קצין אגם בכלל, שאחר כך קילל אותי שלקחתי לו את הציוד, וסט, נשק, לקחתי תחמושת, ומה שהיה. עכשיו תראה, צריך להבין. רגע, מחסנות אצלכם מלאות, אתם בכזאת כוננות של... זהו, אני היה לי מזל, כי לקחתי וסט מוכן של קצין אגם שהיה בדרום. לקחתי עליי את הציוד, כאילו שלא. הוא מקלל אותי עד עכשיו, מה לקחת לי את הציוד? לא מעניין אותי, לקחתי הכל, נשק ורצנו. עכשיו... אין תהליך חיול, נכון? זה היה תהליך החיול. לא, אני אומר, באמת אין תהליך חיול. אתה פשוט לא, עולה על הרכבים, טרח. למה אתה אומר שאין? שנייה, אתה הולך לקצינת שלישות וחותם על הזה אז אני אומר לך, היה תהליך חיול, שלקח 30 שניות. לא, אני מגזים, אני סתם מגזים, 5 דקות. אבל בדרך עושים הכל, שלישות וזה, סידרנו, מסודר. אני עכשיו חייל מסודר. אמנם לא נראה כל כך מסודר, אבל מסודר. ואז אנחנו רוצים דרומה. צריך להגיד שהיחידות האלה של הלוחמה בטרור, הן בעצם מיועדות לטרור. זאת אומרת, למחבל שמתחיל להשתולל, ואז אתה הורג אותו. אבל זה צבא. ולכן היו להם יתרונות טקטיים גדולים עלינו. כי אנחנו באנו עם נשק אישי, עם אקדחים למי שיש, ומקסימום רובי צלפים שמיועד, אתה יודע, לפגיעה כירורגית במרחק. הם באו למלחמה. הם באו קומנדו, כאילו כוחות סורים למלחמה. זה חטיבה, או 2 חטיבות, או 3, אני לא יודע מה, סורים. אבל הם לא מתנהלים כחטיבה, הם מתנהלים לא משנה, הם באים אופנועים, אבל זה לא משנה. כל אחד יש לו מקלע וקלצ'ניקוב אוטומטי, ומלא מחסניות ורימונים, וטילי נ"ט. אז בוא נשאל שאלת הדיוט של, באמת, של שריונר. אני שריונר, אין לי מושג בכל הלוחמה הטקטית הזאת של חירניקים. מה ההבדל בין M16 לבין מג? אוי, זו שאלה מצוינת. היה לי M16 והיה לי מג על הטנק, אבל כאילו, מה אכפת לי אם זה M16? שניהם תת מקלע, אתה עושה טררר. לא, שניהם לא תת מקלע. M16 שייך למשפחה שנקראת רובי סער. רובי סער זה, כן, באנגלית assault rifle, זה נשק שיש לו תפקיד. כל מערכת כזאת, כל משפחה של כלי נשק יש לה תפקיד. רובי הסער, אפשר להקביל בין M16 לקלצ'ניקוב, הוא מיועד לטווחים של נגיד עד 200 מטר, ויש לו מחסניות של 30 כדורים בדרך כלל, זה לא משנה עכשיו אם זה קלצ'ניקוב שיש לו תחמושת מסוימת, 7.62 או 5.45, ולעומת זאת M16 שיש לו 5.56, זה לא חשוב, אבל בסוף זה קטגוריית רובי הסער. מקלע, נגיד מאג או PKM, שזה מקלע ממשפחת הקלצ'ניקוביים, יש לו ארגז תחמושת של, אני יודע מה, 100 כדורים משורשרים. תחמושת כבדה, זאת אומרת, כלים ארוכים של 7.62, לפעמים הכלים הם גם מציתים, זאת אומרת, בכלי עצמו יש תחמושת נפיצה, נוטבת או מציתה. והוא פשוט דוהר לאורך הכבישים ומטאטא כל רכב שנמצא על הכביש. זה לא, אתה יודע, אקדח, אז יש לו 10 כדורים. סתם אני אומר, גנרי, כי כל אקדח יש לו דגם אחר. M16 יש לו 30 כדורים, 29 כדורים. PK יש לו ארגז של 600, לא יודע, אתה פשוט יורה ויורה ויורה ויורה, וזה כלים כבדים. והם פשוט, אתה יכול לראות לאורך כבישי הדרום, ואז אנחנו מבינים את האירוע. כל המכוניות, כל מי שהיה על הכביש, ללא יוצא דופן, בצד. רגע, אז אתם יוצאים כצוות לוחמה בטרור בלי מקלע. על האוטו שלי. שנייה, כי אין לכם. אין לנו כלום, אני על האוטו שלי. לא, כי בפקודות, או לפי הטול שלכם, אתם לא אמורים להסתובב עם מג. אני אמור להגיע למצב שבו... שנייה, גם צוות נגיד במטכ"ל, שייטת, אין להם מגים. תראה, אם יש משימה שדורשת מג, יביאו מג, אבל בגדול לאן הם אמורים להגיע? תחשוב, יש זירה שהצבא שומר עליה, באמצע יש איזה בעיה, נגיד, סתם אני אומר, נגיד מחבל נכנס לבית, הכל מסביב שמור, אתה נכנס לבית, אתה מתמודד עם המחבל, לזה אתה מיועד. אתה לא מיועד לנהל פה מלחמה נגד כוחות עם תחמושת בקנה מידה מדינתי, בסדר? לאומי.
אוקיי? צבא מצרי בה. בסדר? בוא נתייחס לזה ככה, על אופנועים. זה בגדול היה זה. אז אתם עולים למכונית שלך, עולים למכונית שלי, מזל שהייתה לי מכונית. חצי שעה אחר כך אתם אמורים להיות שם, לפגוש אש, נכון? זה מה שקורה. ואיך אתם פוגשים אש בפעם הראשונה? אנחנו לא פוגשים אש כמו שאנחנו בהתחלה פוגשים את ממדי הזוועה שהם השאירו. התחושות, אני בלבנון השנייה, זוכר את הרגע שבו הבנתי שזו מלחמה, כי ראיתי טנק שלנו שחטף טיל. וטנק שחור. אני זוכר את הקטע הזה, לכל מלחמה יש את הרגע הזה שאתה נכנס אליה. זאת אומרת, אתה בא מהחיים שלך, פתאום נפתח איזה ריצ'ראץ' או מוסט איזה מסך, ועכשיו אתה בסרט אחר. עכשיו, יש רגע שהוא מסע, הוא כאילו הקו הדק שמייצר את ההבדל. כמו סרט. כמו סרט. שאתה נכנס, מה, אתה אומר... אני בסרט, אני עוד לא יצאתי מהסרט. עד שכאילו הפרסומות מתחילות, או עד שהסרט מתחיל, אתה לא בסרט. אבל אין פרסומות. מה שהקטע בטראומה, זאת אומרת, אני מדבר עכשיו לא אצלי, אלא באופן כללי, כשקורה חוויה טראומטית, כמו כניסה למלחמה, טראומה לא במובן של חולשה, טראומה במובן של חוויה, גנריקה. אז אין, זה בדיוק הבעיה, שאין פרסומות. לא אומרים לך, אנחנו נמשיך בעוד כמה דקות לטראומה, אלא אתה פתאום בשייט על גבי המציאות אל תוכה, ואף אחד לא אומר לך, אנחנו גם זוכרים את זה בקורונה, את הרגע הזה שאתה פתאום אומר לך, קורונה, העולם משתנה, ואתה כזה, אולי אני חולם? אולי זה חלום רע ותכף אני אתעורר? אז לא, אתה במציאות, ולוקח לי קצת זמן להבין, לי לוקח יחסית מהר, כי אני כבר מתורגל, אבל אני אומר, אתה נוסע, ואז אתה פתאום רואה את הרכבים. עכשיו, רכב אחד חטף כדורים, אתה אומר, מה זה? אתה רואה רכב מחורר בכדורים, אתה אומר, וואו, היה פה פיגוע. כאילו, המוח שלך אומר את זה, כי אני כבר מבין שזה לא ככה. אתה נוסע עוד 20 מטר, עוד רכב כזה. עוד 20 מטר, עוד רכב כזה. ואז אמורים לראות עליכם. הדרך, תכף, כל הדרך מלאה. בכל מי שהיה על הכביש, שהם נוסעים עם הטנדרים, ופשוט מתעתעים את האנשים לצדדים. עכשיו, אתה רואה, כאילו, איפה האנשים נמצאים? איפה שאתה רוצה. חלק ברחו, חלק בתוך הרכב, חלק על הכביש. פשוט, תחשוב, כבישים שלמים. כאילו, שובל של הרס. עכשיו, אני לא חושב שהרבה אנשים ראו את התמונה הזאת, כי מי שהיה שם, חלק מהאנשים לא זכו לבוא לספר את הסיפור. הלוחמים והחיילים שהגיעו לשם, הם נלחמים, אז עכשיו הם לא פה. איתך, הם כנראה בשטח בכל מיני מקומות, אני קיבלתי הקצאה מיוחדת, לך תספר את הסיפור, זה חשוב. רוב האנשים שיכולים לספר את הסיפור הזה לא מספרים אותו כרגע, לכן זה חשוב מה שאנחנו עושים. והרבה אנשים לא הבינו מה קורה, אז זה מה שאתה רואה. עכשיו אתה רואה בכל מקום נשק ותחמושת, ואז אתה גם רואה את שרידי הקרב הראשון, המקורי. כי מה שקורה עכשיו בעצם זה שאנחנו מגיעים לשטח מוכה אסון, אבל כבר היו התמודדויות. למשל, רב שעת. כל מיני דברים. כן. אתה רואה כל מיני דברים, והמוח שלך זה כמו נגיד בלש שמגיע לזירת פשע, והוא רואה דברים, והוא מבין לפי מה הוא רואה, מה היה. אני לא אכנס פה לפירוט, אבל, אני לא אכנס לפירוט, אבל כל אחד לפי מה שהוא מכיר, ומי שלא, לא נורא, תוך כדי שאני רואה את זה, אני אומר לעצמי, אתה תצטרך עוד לטפל במה שאתה רואה. אבל אני אומר, בסדר, נגיע לזה גם. נוסעים, ואז מגיעים לצומת. עכשיו, פה יש קטע, ידעתי גם את זה, כאילו, זה לא הפתיע אותי, אבל עדיין, כשאתה מגיע, אתה נתקל בצומת, בצמתים, יש חוליות מחבלים, הם מחכים. עכשיו, הרבה פעמים שמענו, למה לא הגעתם? למה הצבא לא הגיע אלינו? בשלב הזה כבר יש לנו יעד, אנחנו אמורים להגיע לניר יצחק. זה המסלול, אנחנו צריכים להגיע לניר יצחק ולטהר את ניר יצחק, כי אנחנו יודעים שיש שם מחבלים. אוקיי, איפה חיל האוויר בדקות האלה? חיל האוויר. שנייה, אני לא מדבר על מטוסי F-16 או דברים כאלה, לא מתקיפים חוליות. לא, מסוקי קרב, אפאצ'ים, אני מצפה לראות 40 אפאצ'ים באוויר. נכון. איפה הם? אז חלק מהעיוורון. רגע, בוא נסביר מבחינה טקטית. מסוקים, יש להם מקלע ממש כבד. יש להם תותח, 30 מילימטר, צ'ינגן. זה משהו... והם מעיפים את כולם. אכן. הם יכולים צומת אחרי צומת, לנקות. אכן. המסוקים מגיעים לשם, לא קיבלו, שוב, לא הייתה פקודה מסודרת. הם הבינו שקורה משהו לקח זמן, כי עוד פעם, העיניים והאוזניים, כאילו, הוציאו לנו את העיניים והאוזניים, והיינו בתוך החושך. אני מדבר עכשיו צבאית. זה היה כל המהלך. המהלך היה לעבר את צה"ל. אוגדת עזה לא משדרת מלחמה? פשוט? אוגדת עזה לא מסוגלת לשדר מלחמה. כי כרגע חסמו לה את הפה, את האוזניים, את העיניים. לא היה לה קשר? לא. כאילו, בחלק מהמקומות, לא. כרגע אוגדת עזה היא לא אוגדת עזה. היא אוסף של אנשים מצוינים שנמצאים תחת התקפה ומנהלים לחימה ברמה טקטית, כל אחד לעצמו. אתה מבין? זה לא מתנהל כמערכת. ואני בטוח שלמח"ט, לאוגדונר, יש... אתה יודע, לסמח"ט של אותה שבת, הרי המח"ט לאו דווקא נשאר באותה שבת בשביל להיות המח"ט. אני לא יודע מה היה שם, אבל לאנשים האלה יש טלפון של אלוף פיקוד. אתה לא חושב שאני מבין... אפילו בטלפון, אפילו בוואטסאפ. אני מסביר. הוואטסאפ, הוא יכול לעקוף את המערכת ברמה מסוימת, אבל המערכת צריכה לעבוד בצורה מסוימת, ואם אתה מכוון כולך לפגיעה במערכת,
אז אתה יודע, אנחנו מכירים חיידקים ווירוסים שעובדים ככה, הם תוקפים מערכת מסוימת של עצבים, זה משפיע על כל הגוף. התוכנית האיראנית, אני לא סתם אומר שהיא סתנית ומדויקת, היא מכוונת כנגד מרכזי העצבים, היא משיגה את המטרה שלה, והיא משתקת אותנו ל3 שעות. הושענא ל3 שעות, והוא הושיע אותנו, כי עובדה שאנחנו מדברים פה. אבל השיתוק המערכתי הזה פושה. עכשיו, מסוקים הגיעו לאזור, אני דיברתי עם טייסי מסוקים, אז הם אמרו לי שהייתה להם בעיה, יש להם הנחיות שהם לא יכולים לראות בתוך שטח מדינת ישראל, באופן כללי, בלי שיהיה מכוון קרקעי. עכשיו, תחשוב, זה הגיוני. כי אתה מסוק, בסדר? נגיד שאתה מסוק אפאצ'י מצוין, אתה מרחף מעל שטח, אתה רואה אנשים זזים על הקרקע, אתה לא יודע מה אתה רואה. באיזשהו שלב התמונה מתבהרת להם, ואז הם נעמדים, והם מפרקים, הם יורים, והם בעצם... נגד הפקודות בעצם. כן, בלי פקודות. ולמעשה, זה מה שעוצר את הדימום. כי השערים, 3 הפרצות שהם עשו, האסטרטגיות שדרכם הם נזרים כוחות, המסוקים עומדים מעל זה, ומפרקים את זה. מפרקים את זה. כל מי שהיה שם, פירקו לו את הצורה. אבל הם אמרו 20 פרצות. החמאס אמרו שהם עשו 20. היו קטנות, היו גדולות, לא חשוב. המסוקים עמדו מעל המקומות המרכזיים ופירקו אותם. עזוב עכשיו הפרטים, זה בגדול. לא חשוב, זה כמו אגד. חוסם עורקים, חסמנו. יש מסוקים באוויר, ועכשיו גם הם מתחילים לדבר ביניהם בקשר, זאת אומרת, חיל האוויר מתעורר, ומתחיל להביא מסוקים, ומתחיל להזרים את הדבר הזה לשטח, בסדר? אז ברגע שזה קורה, המצב משתפר. אגב, הם הביאו איתם גם טילי נ"מ. לחלק מהמחבלים היו טילי נ"מ, טילי כתף. ודאי. כדי שהם יוכלו לפגוע במסוקים. לא, השאלה הבאה שלי, למה אתה לא חוטף, כמובן ברוך השם, למה אתה לא חוטף נ"ט בצומת הראשונה? התשובה היא שהחמאס, האנשים של החמאס, הם קיבלו את הציוד האיראני הכי טוב, אבל הם ברמה אנושית נמוכה. הם לא הפעילו את האמל"ח טוב. ראיתי את זה גם בסרטים, ראיתי סרטוני גופרו של מחבלים, אתה רואה שהם לא מבינים עד הסוף איזה אמל"ח יש להם ביד. הם לא יודעים להשתמש בו כמו שצריך. זה חלק מהסודיות. תן 3 דוגמאות. אני אתן דוגמה אחת, גנרית, ומזה תבין הכל, כי אני לא נכנס לפרטים פה. האמל"ח זה עדיין דברים רגישים. בגדול מאוד, בוא נגיד דבר כזה. נניח שיש צינור, פלסטיק, שבתוכו יש אמצעי סודי, שאיראן הכינה במיוחד בשבילך ליום פקודה. אתה לא יודע מה יש שם? אתה יודע שקיבלת מתנה מהדוד איראן. וביום פקודה אתה צריך לפתוח את זה. עכשיו... ואין אימונים? מה? יש דברים שאתה יכול להתאמן, ויש דברים שזה סודי. מה, RPG? אז ה-RPG זה לא הבעיה, הבעיה זה ראש קרבי מסוים של RPG שפותח ליום הזה. אבל למה צריך ראש קרבי מיוחד בשביל להעיף מכונית עם מוטרניקים? מי אמר שאתה רוצה להוביל? קיצור, יש תשובות לשאלות שלך, אני לא נכנס לזה עכשיו, בסדר? יש לכל... לא, אבל שנייה, זאת שאלה פשוטה, זאת שאלה לא סודית. בשביל להעיף מכונית, מספיק לא RPG. אני אענה שוב גנרית, אני יודע מה אני אומר, אני אענה לך שוב גנרית. לכל דבר שהאיראנים עשו, מחשבה תחילה. היה להם הכנה, הם ידעו טוב מאוד מה יש, מול מה הם מתמודדים, והם הכינו את האמל"ח שלהם בהתאם, אבל הפלסטינים לא הבינו את זה. ולכן הם מפעילים את האמל"ח המאוד משוכלל ויקר האיראני, בצורה חובבנית במקרים רבים. הם לא יודעים... אתה יודע מה, אני אתן דוגמה מצה"ל. צה"ל זה לא תודעת אויב, זה לא מה אנחנו יודעים על האיראנים. אני שריונר, יש לי פגז, שהוא פגז טיפשי ורגיל, חץ. נכון, זו דוגמה טובה. שנייה, אז אני בא, טוען את החץ בתוך הלוע של התותח, ואז התותחן יורה, זה יופי, הילולה ולכולם טוב. אבל יש פגז שנקרא פלשט, זה פגז שנפתח באיזושהי נקודה באוויר, ואז הוא יוצר משולש הרג שיכול להרוג עכשיו עשרות חיילי אויב, או אולי מאות, או לא משנה מה, אנחנו לא נחשוף פה את הסוד של הפלשט. הוא פזיר. אבל בדיוק, הוא מתפוצץ באוויר ומתפזר. עכשיו, הפלשט הזה, לפני זה, הטען צריך לכוון אותו, להגיד, האויב במרחק 300 מטר. רגע, אני רוצה אותך כי הדוגמה שלך נפלאה. נפלאה. אבל אני יודע למה. רגע, חכה, אתה לא מבין כמה אתה מדייק, זה בדיוק זה. אבל אתה עכשיו הולך להסביר שצריך לעשות משהו, אני אומר עוד לפני זה. אתה צריך להבין כשריונר שיש תחמושת שעושה משהו אחד, ותחמושת שעושה משהו אחר. אני אומר לך שהם לא הבינו. הם לא הבינו האיראנים, הם לא הבינו את האיראנים עד הסוף. האיראנים יותר מדי מתוחכמים, הציוד יותר מדי מתוחכם, והם לא הבינו עד הסוף את האפקט. הם לא הבינו, הם אמרו, פלשט, יאללה, פלשט. הם לא הבינו מה זה עושה ומה זה עושה. ולכן, השימוש נעשה... באוויר הרבה קודם. זה לא אפקטיבי. והחצים נופלים. זה לא מספיק יעיל, לשמחתנו, כן? כל דבר כזה. אתה שואל, איך לא חטפנו נ"ט? אז התשובה היא, קודם כל, כי הקדוש ברוך הוא החליט. אבל בסוף היו אין ספור מקרים, ובהרבה מהמקרים הם לא ידעו להפעיל את האמל"ח כמו שצריך, וזה, ברוך השם, זה נס. עכשיו, אם אני שנייה חוזר רגע לנושא... זהו, לסיפור. אתה מגיע לצומת הראשונה... אני בדרך לניר יצחק, יש לי משימה. עכשיו, כל היחידות האלה, כל אחת מקבלת איזשהו מקום להגיע אליו. רגע, אבל מי אומר לכם לאן להגיע? מתארגן. ואומרים שברק חירם, שהוא מפקד אוגדה, הוא תפס פיקוד, הוא הבין את העניין, הוא הראשון שעשה את זה, הוא כנראה היה מצוין, הוא מקבל פידבקים מצוינים מהלוחמים. אני לא כרגע בר סמכה לתת, אתה יודע, לחלק צל"שים, כי אני לא מכיר את התמונה, אני גם לא מייצג את צה"ל הגדול.
לא מכיר. אבל זה מה ששמעתי מהלוחמים, שהוא היה מצוין, והוא חילק גזרות, והוא חילק משימות, והוא כנראה הסתכל במפה, ויש לו הבנה טובה של השטח, והוא הבין שהיישובים חוטפים, אז הוא אמר, אוקיי, יחידה הזאת תלך לפה, יחידה הזאת תלך לפה, והוא בעצם סידר את הכוחות האלה, שהתפקיד שלהם זה לנוע למעוזים, אנחנו ביום כיפור, למעוזים ולהגיע אליהם. מאיפה המודיעין הטקטי הזה? זה לא מודיעין, זה תמונת מצב רגילה. מאיפה תמונת מצב רגילה? אתה אומר, העובדה לא מתפקדת כרגע. לא, בסדר, אבל אתה יודע, אנחנו צה"ל, אנחנו מכירים את השטח שלנו, אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו יודעים איפה היישובים שלנו נמצאים, איפה הצירים שלנו, אנחנו לא... בוא נגיד... אנחנו לרגע התעברנו, אבל זה לא מוציא אותנו מאיפוס. הקרקע אף פעם לא משתנה, ומי שיש לו טיפ-טיפה הבנה גיאוגרפית, מבין? לא טיפ-טיפה, יותר מטיפ-טיפה, וגם צריך הבנה מצבית, כי לא מספיק לשלוח אנשים לאיזשהו מקום. אתה צריך להגיד להם, חבר'ה, זה חשוב. אנחנו הולכים למקומות חשובים, ומקומות שאנחנו מבינים שהם מותקפים, צריך לייצר הבנה מצבית. אבל כן, אתה צודק כעיקרון. בוא נמשיך. היעד שלנו זה ניר יצחק, אנחנו נוסעים, ותוך כדי שאנחנו נוסעים, אנחנו מגיעים למתקן, לא משנה עכשיו איפה, צריך להתחיל לעבוד על הבם. אתה יודע, כשהיה כזה דבר, כולם התחילו לחשוף כל מיני דברים. ביטחון מידע אתה מדבר. כן, ביטחון מידע זה מה אסור לספר. כן, גם אני, גם עבדך נאמן מרוב הסיפורים, וזה סיפרנו סיפורים, חלק מהדברים, אני אומר, אני לוקח רגע צעד אחורה, אנחנו חוזרים לבם, למקצוע, לא לאבד עשתונות, מקום שהוא מתקן, הוא מתקן, לא יודע, מגיעים למתקן, ואנחנו רואים שזה מתקן צבאי מסוים בדרך, ורגיש, והוא הותקף על ידי מחבלים, ואנחנו רואים כבר, שומעים יריות, פורקים, מבינים שאנחנו כוח התגובה כנראה הראשון שמגיע למקום. מבינים שזה אירוע חי כרגע. כן, כן. לא שהוא הותקף, שהוא מותקף. אתה צודק, החלוקת זמנים מצוינת, כי יש דברים שכבר קרו, יש דברים שעוד יקרו, ואנחנו נמצאים עכשיו בהתרחשות, אלימה במרחקים מאוד קצרים, יש פה מחבלים. בקיצור, אנחנו פורקים את הרכב, נכנסים דרך פרצה בגדר, שאחר כך התברר שמי שעשה אותה עם הטנדר שלו זה דווקא רבש"ץ, שפשוט הבין שהוא צריך להיכנס לשם, הוא פשוט שבר את הגדר עם הטנדר. מצוין, עבודה מצוינת, כדי לא להיכנס בשער. נכנס דרך הגדר, אנחנו אחריו, נמצאים איתנו אנשים מצוינים מיחידת המום, המשא ומתן, הינמ"ם, יחידה מיוחדת למשא ומתן, לוחמים מצוינים, והם בעצם, ואנחנו ביחד... הם לא דברנים מצוינים? שוב, אני לא מכיר אותם, אין לי מושג. כל היחידות, כל אחת מהן מורכבת מאנשים שעשו בשירות הסדיר שלהם כל מיני דברים. למשל, החבר'ה פה היו לוחמים מצוינים ביחידות הסיירות של צה"ל, ועכשיו הם עושים במילואים פעילות של מום. הם כולם יש להם בסיס של לוחמים, זה מה שאני מסביר, אנחנו לוחמים בטבע. נכנסים לשם, יש התקלויות, ובעצם שם רב סרן א', החבר שלי, מוציא מהכיס את הרחפן שלו. הוא מומחה לרחפנים, מרים את הרחפן באוויר, כי שומעים יריות, אבל לא מבינים מאיפה. סוגר באמצעות הרחפן מעגל, מזהה את המחבל, מכווין את הכוחות, אנחנו מחסלים את המחבל בזהירות, בצורה נקייה, מושלמת, זורק רימון, לא פוגע באף אחד, אנחנו הורגים אותו. מחבל אחד? היו שניים כבר מוטלים לידינו מתים, אחד, אני חושב שמי שהרג אותם זה כוח אחר, אולי הימ"ס, בצד השני של המתקן הזה, יש כוח אחר שמנהל אש איתם, אני לא יודע מי זה, כי אין לי זמן להתעסק בזה, אני נוסע לניר יצחק, זה התקלות צדדית. אבל אנחנו מחסלים שם 3 מחבלים. אחד זה הבחור הזה, והחבר'ה מהינמ"ם יחד איתנו נכנסים לתוך המבנה, הם סורקים, הם מובילים, והם הורגים את 2 מחבלים שבעצם פגעו בחיילות שלנו, צריך לומר, חיילות אמיצות, אבל זה לא צריך לקרות דברים כאלה. בכל אופן, תיהרנו שם את הכל, ואז היו עוד התקלויות, אז מפקד היחידה, כמו שאמרתי, שראוי לתת לו צל"ש, סיטון, אומר שם למפקד המקומי, תשמע, זהו, יש פה עוד מחבלים, תסתדרו, יש לנו יעד, ביי ביי. אתה מפקד היחידה? אני צמוד למפקד היחידה. וגם לקצין האג"ם, דמרי, שהוא גם שניהם צל"שניקים, כאילו, הם מדהימים. חבר'ה בני 22. רגע, אבל לקחת לקצין האג"ם שאתה יושב איתו ברכב את האפוד והוא עדיין כועס עליך? עכשיו הוא כועס עליי. עכשיו נפגשנו שם. הוא בא ממקום אחר. עזוב, זה אין סוף סיפורים, זה לא באמת רלוונטי, אבל הוא מזכיר לי בפוזה שלו, יש לו סיגריה כזאת ביד, ומבט כזה קשוח, והוא כזה, הוא מזכיר לי את הממם של מלחמת יום כיפור, הממורמר הזה, המרוקאי הממורמר כזה, נשבור אותם. וזה כל כך מרגיע, כאילו הנוכחות שלו, זה בחורצ'יק צעיר, אבל מנהל את העסק בצורה מופתית. ממש כאילו כמו שאומרים, שהטוראים והחבר'ה בדרג הזוטר, הם אלה שעושים את המלחמה. דוהרים קדימה, עוד התקלויות, עוד פריסה, והוא כל הזמן אומר, הם תוקעים אותנו בצירים, אנחנו פוגעים לנו באנשים ביישובים. ואז באיזשהו שלב הוא אומר, נמאס לי מההתקלויות האלה, נותן לי ביתה, אומר לי, תשמע, אנצמחר. הוא צעק, אם אתה לא נוסע עכשיו, אני מחליף רכב, אני לא רוצה אותך נהג, אתה נתקע. אבל יש להם מקלעים. שיזדיינו. לא, אבל... יש לנו אנשים. רגע, אבל מקלע מול רכב רגיל פרייבט. נכון, אתם לא נוסעים ברכב אבל יחידה. אני לא רכב יגיל, אני עכשיו על אוטר. ואני עכשיו צריך להציל אנשים, לא מעניין אותי. שנייה, אתה ביונדאי, מה אתה לא ברכב רגיל? ביונדאי, בסדר. אבל הם באים עם מהגטור. בסדר, אז אנחנו יכולים להחזיר אש, אנחנו גם לא פריירים, נוסעים דרומה, טסים. מה, חלונות פתוחים, מקלעים בחוץ? הכל, ונוסעים, ובעצם מגיעים לניר יצחק, נכנסים לקיבוץ,
רגע, ניר יצחק זה לא איזשהו קיבוץ שהתארגן בצורה יחסית טובה, יש שם איזה רבש"צית או משהו כזה? בניר יצחק היה כיתת כוננות, הכיתה קפצה, היא ספגה עבודות קשות, ראינו אותם, ראינו את החבר'ה, ראינו הכל, כאילו ראינו מה הולך, ובעצם היינו צריכים לסרוק את הקיבוץ, צריך להבין שזו עבודה נורא נורא קשה, כי אתה נכנס לקיבוץ, קיבוץ זה מקום יפה, אבל יש שם שיחים, והכל ירוק. ואתה לא יודע מאיפה יבוא המחבל. עכשיו, המחבלים כבר שם. הם כבר ירו, הם כבר הרגו, הם מסתובבים בין הבתים. אתה לא יודע, הוא נכנס לבית הזה, נכנס לבית הזה. אנחנו מוצאים בחוץ טילי RPG זרוקים, מוצאים אופנוע זרוק, מוצאים נשק זרוק, אנחנו מוצאים את האנשים שלנו זרוקים. כאילו, אתה צריך לנהל את הדבר הזה, ואנחנו מתחילים להתנהל לוטרית. מתחילים לסרוק, בית אחרי בית, שטח אחרי שטח, ובתוך כדי גם אנחנו מגלים משהו שהוא מאוד משמח, וזה רוב רובם המוחלט של התושבים ביצעו את ההנחיות, נכנסו לתוך החדרים הממוגנים, נעלו אותם, ולמרות שלפעמים המחבלים ניסו להיכנס וירו וזה, החדרים נבנו בתקן טוב, והם ניצלו. זאת אומרת, חייהם ניצלו, חלק מהתושבים. אמנם מיעוט קטנטן היו קומץ אנשים נחטפו לעזה, זה דבר שקשה לעלות על הדעת, כאילו פרצו אליהם הביתה ולקחו אותם, אבל הרוב המוחלט של התושבים חיים, נושמים, רק מה? הם הרבה זמן, יותר מדי זמן, לבדם, יותר מדי זמן שומעים בחוץ ירי אוטומטי, יותר מדי זמן בוואטסאפ ומבינים מה קורה, מתחילים לגבש במצב, וכשאנחנו באים אליהם, ואנחנו מהצד השני של הדלת וסרקנו את הבית, אנחנו יודעים שהם בסדר, הם לא מאמינים שזה אנחנו. אנחנו דופקים על הדלת, אנחנו אומרים להם, זה צה"ל, לא רוצים לצאת. מתחילים להגיד להם שמע ישראל, פסוקים. חבר'ה, זה אנחנו, הגענו. ובסוף מה שהיינו צריכים לעשות, אנשים לא רצו לפתוח. לא יודעים מי אתם, מה אתם, אני פה שומר על המשפחה שלי. היה שם מישהו שהחזיק את הידית של הדלת איזה 10 שעות. לא יכול להיות 10 שעות, אני מגזים. 5 שעות. 5 שעות החזיק את הידית, היד שלו נהייתה לבנה. החזיק את הידית כי הם ניסו לפרוץ לו. ואז אנחנו עוברים עם מה שנשאר מהצחק שם, הצוות החירום היישובי, יש שם איזו אישה מדהימה, אני לצערי לא זוכר את השם שלה, אבל היא פשוט צדיקה, היא נשארה איתנו גם אחרי שכולם הלכו, היא הייתה כאילו היישוב, היא הלב של היישוב, היא מנהלת הכל בוואטסאפ. והיא בעצם עוברת... אפשר להגיד את השם שלה? אני לא זוכר. אוקיי. הראש שלי, חלק מהדברים פשוט נמחק, אני לא יודע, קשה לי להסביר בדיוק מה נמחק, מה נשאר. יכול להיות גם שאני מערבב עובדות, אבל זה המצב. היא עוברת בוואטסאפ, משפחה, לוקחת אותנו, אנחנו נכנסים לבתים, והיא אומרת להם, חבר'ה, זה חיילים בחוץ, תפתחו. ואז הדלתות נפתחות. רגע, אבל זה כאילו עובר לסוף טוב שהם מתחתנים וחיים לא, זה עדיין לא הסוף הטוב. לא, אבל איפה המחבלים? אתם מגיעים לניר יצחק, איפה המחבלים? אז המחבלים עשו את מה שהם עשו, חלק מהם מוטלים שם מתים. מי פגע בהם? אנשי כיתת הכוננות. אנשי כיתת הכוננות עם נשקים קלים, עם אקדחים ועם רובים, הרגו שם כמה מחבלים. הם מוטלים שם כמו זבל, לוקחים להם את הנשקים, אחר כך היינו צריכים, עזוב, יש דברים. יש דברים שאני לא נכנס אליהם, אנחנו סרקנו, לקח לנו הרבה זמן, לקחנו שעות. אז אנחנו עוברים, ואנחנו בעצם מתחילים לחבור למשפחות, ואז פתאום נפתחת הדלת, ומתחבקים ומתנשקים, ואנשים אומרים, הגעתם, אנחנו אומרים, ברור הגענו, אנחנו רק רצינו להגיע אליכם, כאילו. לא היה לנו שום דבר אחר בראש חוץ ממכם. ואז דמעות ובחיות. אני פתחתי, אמרתי לך, הבחור הזה עם היד הלבנה שהחזיק את הדלת, הוא בוגר יום, ראיתי שהוא לוחם, אמרתי לו, תגיד, מאיפה אתה אומר? הייתי בשריון במלחמת יום כיפור, במעוזים. ככה הוא אמר לי, ואנחנו נמצאים בשביעי באוקטובר, זה יום כיפור. אנחנו נמצאים במלחמת יום כיפור של 23. דברים מטורפים, באמת. ואז אחר כך אתה מתחיל לנהל שם איזה מין שגרה כזאת. מה שגרה? אבל יש קיבוצים ליד. נכון. אז מה, אתם מתבססים להגנה? לא, אנחנו מעבירים דיווח, סרקנו, ביצענו את משימתנו המקורית. עכשיו רגע. כאילו ניר יצחק, פחות או יותר, נקי. כן, עכשיו שנייה, עדיין יש מחבלים בשדות. יוצאים לשדות, מנהלים קרבות עם חוליית מחבלים שנמצאת בשדות, מטפלים בה, אחר כך יש שם טנק, עוזר לנו, אנחנו, בקיצור, ביצענו את משימתנו, אחר כך בעצם יש התארגנות של הלילה הראשון, ואז אנחנו מתחילים לעבור, בעצם צריך להבין שמה שאנחנו עשינו בניר יצחק זה רק מקרה בוחן אחד, למה שכל יחידות הלוטר עשו לאורך כל קו המגע. מה שכל יחידות הקומנדו של צה"ל, מה שכל הסיירות. חוד החנית המסתער הזה. אגב, לא רק הם, אני אמרתי לך, חלק גדול מהמחיר נקבע, מהמחבלים, נקבע באמצעות כיתות הכוננות, באמצעות השוטרים. שוטרים עם אקדחים, הרגו מחבלים, הסתערו על מחבלים, אזרחים ישראלים עם אקדחים, נקבע מחיר מאוד כבד בזכות העובדה שאנחנו עם לוחם. בסדר? צריכים לתת את הכבוד ללוחמים שהיו בקו הראשון, בקו המגע. אחר כך אנחנו הגענו, השלמנו את המלאכה בצורה מאוד אפקטיבית, סבלנו מעבדות ונפגעים בשיעור של 10%, שזה לא הרבה במונחים צבאיים, כי נכנסנו לזירת טרור לחימה, לא נוסון התאומים, אלא טרור לחימה הגדולה והמסובכת ביותר בתולדות העולם.
וטיהרנו אותה בסייעתא דשמיא בתוך 30 ומשהו שעות. זהו, עכשיו, ביום הראשון, בעצם בלילה הראשון... רגע, לילה, מתארגנים ללילה... רגע, בלילה יש משימות. כי יש עדיין... יש לכם אמצעי ראיית לילה? כן. לקחתם הכל. יש לנו, כן. יש כיסי התנגדות, זאת אומרת, כמה מקומות מנהלים לחימה עיקשת, מחבלים שם, מחבלים התבצרו, שם יש כמות גדולה של מחבלים. נדבר איתך למשל על בארי, על כפר עזה, מקומות אחרים, שבהם המחבלים בעצם בנו לעצמם התנחלות, הם מתנחלים בשטחנו. ואז היחידות נכנסות, טובי לוחמינו באמת, נכנסים כדי להילחם בהם בתוך היישובים, בתוך הקיבוצים. בארי למשל היה מקום שבו נהרגו לא מעט לוחמים שלנו, ונפגעו באמת בקרבות מבית לבית. כאילו 100 מטר בבארי, זה כמו נגיד 50 קילומטר במלחמת יום כיפור. מה מיוחד בבארי? זאת אומרת, ניר יצחק, אתה מספר תוך נגיד שעתיים? לא, ניר יצחק היה חוליה לדעתי של 10 מחבלים. תראה, זה מספיק. כשאתה מגיע לקיבוץ, מה זה 10 מחבלים עם מקלעים? זה לא הרבה במונחים צבאיים, אבל זה המון במונחים אזרחיים. נכון? מספיק אחד לעשות בלגן. אנחנו יודעים מה זה כשיש תקירה. פתאום כולם תקירה. אז תחשוב מה זה, מישהו עם מקלע, מישהו עם אופנועים ורימונים, זה מייצר אפקט גדול. צריך לסרוק, זה לקח זמן. עכשיו, אם אני חוזר רגע, אז בניר יצחק הם היו והלכו, וחלק נהרגו, אמרתי לך, חלק גם אחר כך פגענו בהם בשדות. ובבארי למשל, היו, לא יודע, מאות, אני לא יודע, היו עשרות רבות, מאות, המון. עכשיו, הם התבצרו, הם לקחו בני ערובה. בבארי זה היה בחדר אוכל. ואפילו אני תפסתי, טוב, זה בעצם מסווג, תפסתי אחד מהמחבלים שהיה שם, באירוע הזה של הבני ערובה. חקרתי אותו, דיברנו על זה קודם. ובעצם אנחנו מתחילים לטהר את הגזרה, והדבר הזה מסתיים. וקודם כל, אנחנו סוגרים על הכיסי התנגדות שעוד נותרו, אלה שהם פעילים, זה קורה מאוד מהר, ולאט לאט אנחנו גומרים עליהם. עכשיו, שמה, באמת בבארי היו קרבות מאוד קשים. עכשיו, אתה שואל, למה? התשובה היא כזאת, הקיבוץ, הוא מלא שיחים, מלא סבך, הוא ירוק עד. יש ממש, הכל סבך. עכשיו, אתה מסתובב בקיבוץ, אתה לא רואה, אתה לא יודע מה קורה. עכשיו, יש בתים כאלה כפולים, ויש קלונסאות כאלה, יש גגי רעפים. הם יכולים להתחבא פה, יכולים שם, הם עשו מערבים, והם מאוד מאוד, מאוד חמושים. כאילו, כל אחד מהם בא עם מחסן של נשק, מטענים, יש בתים שלמים שהם שורפים על יושביהם. אתה עובר, אני הייתי בכפר עזה, למשל. בכפר עזה, אני הייתי באחד הרחובות בכפר עזה. כל הרחוב מחוק. הם עברו עם טנדם, עם נשק שהוא טרמוברי, שהוא מיועד לעשות שריפות. אגב, מי שהסתובב בכבישים ראה המון שריפות. זה הטרמוברי. טרמוברי זה נשק שמייצר להבות אש ענקיות בגודל של איזה 5 מטר, שמייצרים אש בטמפרטורה של איזה 400 מעלות צלזיוס. כאילו, זה שורף הכל. זה שורף הכל. גם חדרים מגונים. אם אתה יורד זה פנימה, תראה, אם אתה יורד זה בחוץ, אז לא קורה כלום, אבל אם אתה יורד פנימה, זה שורף הכל. עכשיו, הדבר הזה, הם עברו בכפר עזה, צ'ק, בית, לא נשאר בית אחד שלא, זה. ואני דרך אגב הגעתי, הייתה לי חוויה חזקה, נכנסתי שם לאיזה בית, דווקא אחר כך, כאילו, זה כבר לא היה לחימה שלי, אלא היינו שם בסיור כתבים, ליווינו. זה כמו לאוויור, הטרמוברי? זה עושה, כן, סוג של אפקט לאוויור, אבל בעוצמה גדולה מאוד. זה לא טיל. זה כן טיל, זה רשק, זה ראש קרבי, שעושה את הפיצוץ הזה. והוא עושה אש מאוד גדולה, יש לזה אפקט חזק, כלומר זה... קיצור, זהו, אז אנחנו נכנסים שם, ליוויתי את זיו קורן, זה היה משימה צבאית, היינו צריכים להביא צלמים וכתבים שיראו מה קורה, שיבינו, כאילו שיספרו את הסיפור גם לעולם וגם לנו. ואז אני נכנס שם לאיזה בית ואני רואה, אתה יודע, אני לא, כאילו זוועות וזה, אני לא מתרגש מזה, כאילו זה המשימה, אבל פתאום אתה נכנס לבית, אתה רואה שולחן שבת, מפה לבנה, 2 חלות, וכיסוי כזה של מפה, וזה שבר אותי. כי אתה רואה את האש עד איפה היא הגיעה, יש קו כזה, ופתאום הכל, כמו שדיברנו על המחיצה הזאת, מעבר למחיצה, החיים כמו שהם היו לפני חלות שבת. החלות שבת גמרו אותי. התחלתי שם לבכות, והמניה כזה צילם אותי, ועשה מזה תמונה של חייל נשבר מול החלות. אמרתי לו אחר כך, מכל מה שעשינו, זה מה שאתה מצלם, מוציא אותי בכיין, האחים שלי כבר צחקו עליי, שאני אוהב לבכות במלחמות. אבל כן, זה הייתה חוויה קשה. אז זה היום הראשון, היום השני? לא, זה כבר בהמשך, זה כבר אחרי שכבר הלחימה באותם מקום, תראה, בשבילי זה יום אחד ארוך, אני לא באמת יודע להגיד כרגע מה היה מה, אבל אני מעריך שזה היה באמצע, זאת אומרת, יום הרביעי, משהו כזה, כבר היו משימות, אתה יודע, משימות תוספת.
אבל בתווך אנחנו עושים סריקות, אנחנו מטהרים מקומות חשודים, אנחנו מפעילים כל מיני סוגים של ציוד, הפעלנו רחפנים חדשים שיודעים היום להיכנס לתוך בניין ולבצע סריקה ממש בתוך הבניין, כולל, קיצור, כל מיני דברים מעניינים, ועוד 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 קצת. חוויות, כאילו, אני מרגיש נדחסה לי למוח תודעה של 100 שנה. היום הארוך ביותר, שזה ספר כזה. ביותר. לא, זה הדי-דיי. היום הארוך ביותר זה הסרט של היום הפלישה לנורמנדי. אבל השם יותר מתאים, אני לא יודע, מה זה יותר מתאים? זה מתאים מאוד זה לא, זה יום האריכתא. אבל אני אגיד שאני... רגע, אנחנו 10 ימים לאחר מכן. כן? כן, מה עכשיו? מה קורה? תראה, הצבנו קו, חזרנו למצב 0, אנחנו פי 8 יותר חזקים מה שהיינו. כי למשל בלוטר... לא, הרבה יותר. לא, בלוטר. לא מדבר על צה"ל. בלוטר היינו 100 לוחמים, עכשיו אנחנו 800 לוחמים. זאת אומרת, הכל, אתה יודע, עד הסוף, אתה נותן עד הסוף, ואתה יודע, לא צריך להסביר לצופים ולמאזינים כמה התנדבות והתארגנות אזרחית. בעוטף עזה, כשאתה שומע כזה דבר, אתה יוצא החוצה לעשן. זה אנחנו עכשיו שומעים פה אזעקת אמת בירושלים. כן, אז אנחנו... זה טילים, אף אחד לא מת מטילים, אנחנו אומרים בלוטר. בסדר, טילים זה, אתה יודע, קצת טילים, אף אחד לא מת מהם. לא להתרגש. בקיצור, זהו, אז... איפה הייתי? שואלים פה, אני פה בשאלות מהטלגרם. מה זה, שידור חי? לא, זה שאלה מלפני שעה. אז אנחנו מקבלים שאלות כל הזמן. אוקיי. אז ככה, מעבר לזה, האם השתנה משהו בתפיסה שלו מאז הניתוח האחרון, מאז 2 הפרקים הקודמים שעשינו? כן. מה? אז אמרתי שמשהו עתיד לקרות, ועכשיו המשהו הזה קרה. וברצינות? זהו. תראה, אנחנו צריכים לתקוף ראשונים. תראה, הפרקים הביטחוניסטים אצלי הם מדקים. מדקים. בדרך כלל. אז עכשיו אני אופטימי. זה מה שהשתנה. למה? השתחרר לי, כזה סלע השתחרר לי. למה? כי אני מבין שהתוכנית האיראנית נכשלה. הם היו אמורים לעשות עלינו בו זמנית, ואתה לא משאיר אריה פצוע. יש כלל כזה אצל הציידים. אם אתה מחליט לירות באריה, אתה הורג אותו. אתה לא יכול להשאיר אריה פצוע, והם עשו טעות גדולה. הם השאירו אריה, אם אני מדבר במונחים ביולוגיים, אריה שהרגל שלו שותתת דם. זה מה שיש. זה מה שיש פה. הוא כבר בסדר, הוא יכול לרוץ ב-130 קילומטר לשעה, אבל יש לו משהו ממש כואב ברגל. ואנחנו... הם לא מבינים מה הם עשו. עכשיו, הדגמתי לך קודם, כאילו, זה היה צריך להיות משני הצדדים, ואז זה היה סיפור אחר. כלומר, גם לחיזבאללה, גם סוריה. אין לו מה לתת. בוא, יכול לראות טילים ולהפחיד אזרחים. אחי, כולנו כבר גם ככה מתורגלים, יורים עלינו טילים כל החיים. זה ההכנה המנטלית הכי טובה שיש. יורים עליך, אז אתה כבר יודע שיורים עליך. באיזשהו שלב שם, באיזה אחת ההתקלויות, נכנסתי פנימה ככה, אתה יודע, אני כבר רגיל. אז איזה חייל צעיר אומר לי, וואו, תיזהר, יורים עליך. אז אמרתי לו, תקשיב, כבר 2000 שנה יורים עליי. כאילו... אנחנו יהודים מאמינים, אחי, הכל טוב. בקיצור, הם יראו את מה שיש להם. אין להם כרגע שום דבר לתת. הם יכולים לפגוע, פה נונטט, שם נונטט, זה בעיקר מרגיז, זה בעיקר מכאיב, אבל זה לא שום דבר אסטרטגי. מה שכן, אני חוזר לפודקאסט שלנו, איראן. צריך לזיין את האייתולות. צריך לדפוק אותם. יש קומץ של אנשים משקשקים מפחד. אתה ראיינת פה את אליהו יוספיאן? עוד לא. אתה צריך. דבר איתו. תביא אותו. אני אביא לך אותו. גם משגב. בוא נגיד לצופים ולמאזינים, חבר'ה, המרואיין הבא, אם אתה מסכים והוא מסכים, נביא אותו, אני רוצה שהוא ידבר על איראן. כי הוא יסביר לכם מה זה איראן. איראן הם גזענים במובן, הם נאצים. זאת אומרת, ארי. המילה ארי זה מאיראן. ארי. זה גזע ארי. והם רואים את עצמם כעליונות הגזע, הם צריכים לשלוט בעולם. הם לא סופרים אף אחד, לא את הסונים, גם לא את השיעים הלבנונים. זה לא באמת מעניין אותם שהחיזבאללה ייזרק וימות, זה לא מעניין אותם. כל תוכנית אסטרטגית, הם רואים בעצמם עליונות. בטהרן, הוא יגיד לכם את זה, יש ספסלים שכתוב לארים בלבד. זה המצב. ויש קומץ של אנשים שמנהלים את הדבר הזה, ה-IRGC, המשמרות המהפכה, ורוב האוכלוסייה שונאת אותם שנאת מוות, והם יודעים את זה. זה לא כמו ישראל, שיש לך ממשלה ויש ויכוחים פוליטיים, אבל בסוף זה ממשלה, וכשיש מלחמה כולם באים. שם יש לך מיליון עדות, כולם שונאים את כולם, יש לך בלוצ'ים, יש לך קורדים, אפגנים, כולם שם אחד בתוך הזה של השני. דפוק את האייתולות, אל תפחד, וגם אל תפחד מהאמריקאים. האמריקאים כבר מתחילים שקשק, הביצים שלהם שקשקים, לא להתרגש מהאמריקאים. לתקוף אותם בכל הכוח, ללכת להם על הראש, חיל האוויר יכול לעשות שם שפטים, והוא צריך, ואז אתה תראה איך הכל פה משתנה. החיזבאללה יתחיל, גורו, פתאום אני מתחיל לתקוף את האיראנים. תקיפה באיראן עכשיו? תקיפה באיראן הלילה.
לא לחכות, למה? הם נותנים לנו לשחק עם יש גאון אחד, דיוויד ורמזר, גם אותו תביא. הוא היה יועץ של צ'ייני, יועץ של בולטון, ואיש גאון, יהודי טוב. והוא מכיר את האיראנים ומכיר את האמריקאים יותר טוב מכל ישראלי שאני מכיר. והוא אמר לי פעם משפט טוב, גם אותו תביא, אתה תהנה ממנו. אחרי שתביא את אליהו יוספיאן, תביא את ורמזר. הוא אומר ככה, הם נותנים לנו לשחק בזרועות, זרועות התמנון כשהן זזות, תבין שהראש מתכנן. הראש מתכנן משהו רע. מה הם מתכננים? הם רוצים לפרוץ לגרעין. הם רוצים שאנחנו נתעסק בעזה ובלבנון, נתעסק בעזה ובלבנון, בזרועות, ובינתיים הם יגידו, הנה, יש לנו גרעין. זה התוכנית שלהם. ניסוי מבצעי ראשון. הם יעשו ניסוי, או שיעשו משהו כמו, ויגידו, הנה, יש לנו גרעין, ואז אמריקה תילחץ, אירופה תילחץ, ויגידו, ישראל, לא, אתם לא יכולים להמשיך במלחמה הזאת. ונתקענו יוק. כלומר, תוקעים אותנו באמצע. ולכן אני אומר, לא צריך להיבהל. כל מה שיש להם הם כבר נתנו. מה הם יכולים לעשות? עוד נונטט, עוד רדואן, שיבואו, נהרוג אותם. אין כלום. אסטרטגית. חלילה, אני לא מדבר ברמה האנושית. אני מבקש עוד פעם שלישית. לא לערבב, ולא לחשוב שאני לא רגיש. החברים שלי נהרגו. בסדר? אני יודע מה זה, אנחנו ניגע בזה. ביקשתי עכשיו לא להתעסק בזה. ברמה המבצעית אסטרטגית, אין להם כלום. הם ריקים. הם יראו את כל הכדורים שלהם במחסנית. הם יודעים את זה. הם מתים מפחד. רק תבוא על הראש שלהם. תבוא על איראן. שרוף את איראן. תתחיל לדפוק את האייתולות האלה. יש בקום, העיר הקדושה, כל מיני כאלה האייתולות. אתה ראיתם את הסרטונים האלה שהם מושכים, נותנים להם מכות המוחים ומעיפים להם את הזה מהראש? זה מה שאנחנו צריכים לעשות. בלי פחד. יש? יאללה, אני חייב לעוף. תודה רבה. תודה. ותודה על הכל, תמיר. בהצלחה. תודה. תודה לכולם.